הלאומית של בזק מהצפון ועד הדרום ובכל מצב, אבל האחריות שלנו שאף אחד לא יישאר מאחור נמשכת הרבה מעבר. נלחמתי בעזה כשנה וחצי, פצעתי מירי צלף בג'באליה. ברגע אחד איבדתי את העצמאות שלי. הבנתי שהשיקום הוא לכל החיים. בזק הקימה את קרן המחוברים, קרן המעניקה לפצועי צה"ל ולמילואימניקים מלגות לימוד, סדנאות והכשרות מקצועיות, ועוזרת להם להשתלב מחדש במסלול החיים והקריירה עם כלים שיסייעו להם לצמוח. אני מתחיל ללמוד הנדסת תעשייה וניהול. לא דמיינתי שזה יכול לקרות. בדרך הארוכה של החזרה לשגרה, אנחנו חייבים להישאר מחוברים לאנשים. כשסיימתי את המילואים, פתחתי עסק לעוגות. הקורס של בזק לימד אותי אסטרטגיה לבניית העסק שהזניקה אותי קדימה. בזק מחברת את כולם ובוחרת פשוט להיות שם בשביל כל אלה שהיו שם בשבילנו. לפרטים, הרשמו לאקדמיית קרן המחוברים של בזק. לחבר את כולם זו האחריות הלאומית של בזק מהצפון ועד הדרום ובכל מצב, אבל האחריות שלנו שאף אחד לא יישאר מאחור נמשכת הרבה מעבר. נלחמתי בעזה כשנה וחצי, פצעתי מירי צלף בג'באליה. ברגע אחד איבדתי את העצמאות שלי. הבנתי שהשיקום הוא לכל החיים. בזק הקימה את קרן המחוברים, קרן המעניקה לפצועי צה"ל ולמילואימניקים מלגות לימוד, סדנאות והכשרות מקצועיות, ועוזרת להם להשתלב מחדש במסלול החיים והקריירה עם כלים שיסייעו להם לצמוח. אני מתחיל ללמוד הנדסת תעשייה וניהול. לא דמיינתי שזה יכול לקרות. בדרך הארוכה של החזרה לשגרה, אנחנו חייבים להישאר מחוברים לאנשים. כשסיימתי את המילואים, פתחתי עסק לעוגות. הקורס של בזק לימד אותי אסטרטגיה לבניית העסק שהזניקה אותי קדימה. בזק מחברת את כולם ובוחרת פשוט להיות שם בשביל כל אלה שהיו שם בשבילנו. לפרטים, הרשמו לאקדמיית קרן המחוברים של בזק.